דוד המלך אומר בתהילים, אלוהים זדים קמו עליי, ועדת הרצים ביקשו נפשי, ולא סמוך עלי נגדם. התעלמו כי שיש הקדוש ברוך הוא בעולם. ואז דוד המלך מזכיר את יג מידות, ואתה אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. אז מה זה, מה קורה שמזכירים יג מידות? יג מידות זה נותן את הכוח לדוד המלך לנקום. תנא וזכה לעבדיך. תן לי ריבונו של עולם את הכוח. ואושיע לבן אמתיך. איך אתה מושיע? אתה מושיע בכך שאתה נותן לי את הכוח לנקום. כמו שקראנו בשיר של יום. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. ינשא שופט הארץ השב גימול הגאים. איך זה קורה? הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכוח לרסק אותם. וזה אנחנו אומרים בסוף שיר של יום את הפסוק, וישב עליהם את עונם, את האבן שלהם, את הרוע שלהם, מה שתכננו, על הראש שלהם. וברעתם, ברעה שלהם, היא חוזרת עליהם. וברעתם יצמיתם, יצמיתם אדוני אלוהינו. חכמנו בגמרא אמרו, זה השיר של יום רביעי. אבל בטעות, גם בחורבן בית ראשון וגם בחורבן בית שני, אמרו את השיר הזה ביום ראשון, כי באמת היה שם צורך גדול לומר את השיר הזה כשהאויבים נכנסו לבית המקדש, רק הם לא הצליחו לומר אותו, לא סיימו אותו. לא סיימו את המשפט הזה שאומר, מה שהם תכננו לנו, ישוב עמלם בראשם, וישב עליהם את עונם. אנחנו אומרים פה, ריבונו של עולם, אתה יודע מה הם תכננו. אתה יודע את הרוע שלהם, ואת האכזריות שלהם, ואת הרשעות שלהם. כל מה שהם תכננו עלינו, תשיב עליהם. ישוב עמלו בראשו, ועל קודקודו חמסו ירד. יהי רצון, יראו עינינו וישמח ליבנו, אמן ואמן.